שלום וברכה לכולם. גיא היום בנקודה שהרבה אנשים לצערנו הרב, מה שנקרא, צריכים לנחות בה על הקרקע ולהבין שהבטחותיו של הקדוש ברוך הוא ומה שהוא אומר ומורה בתורה שלו, וכמה שאנשים לפעמים זה לא מסתדר בשכלם הצר, אז הם לא מבינים את דרכי פעולתו של הבורא ברוך הוא, איך ומדוע הוא עושה ופועל כל מיני דברים אשר הוא פועל בעולמו. אז מי האדם שיבוא ויגיד אני רוצה להבין, אל מי תדמיוני וישווה, אומר הפסוק. וזה שאנשים הרבה באים בתלונות ואומרים, רואים לכל מיני הבטחות בתורה, ומצד אחד אתה בא ואומר לנו שהשבת היא מקור הברכה, ואז אדם מתחיל ברוך השם לשמור שבת, והוא שומר שבת כמה שנים, ואותה ברכה שהוא הגדיר אותה, שזה הברכה בעיניו, היא עדיין לא מגיעה אליו. או כל מיני עניינים כאלה ואחרים של לפרוש מן העריות, הוא היה מתרועע בחוץ, או שהיא בתור, לפני שחזרה בתשובה, הייתה מה שנקרא מתרועעת עם גברים, אז היא ברוך השם הפסיקה עם הדברים האלה, וכרגע איפה היא עומדת, היא חזרה בתשובה כמה וכמה שנים, ומדוע השידוך לא מגיע, בין אם זה לא, בין אם זה לא, והקריבו ועשו, ואיפה הברכה שאותה ברכה, מה שנקרא מבטיחים וגדולות ונצורות ושומעים בדרשות ורואים את הפסוקים מתוך התורה, ואז שואלים שאלות, איפה אותה ברכה שבעצם כתוב בתורה, ואותה ברכה שהבטיחו לנו, ואותו שפע גדול, אם אנחנו באים ומנקודת הסתכלות שלנו, באים ומגמדים את כל ענייני התורה והמצוות, ורואים, זה מה שבורא עולם אמר, ולזה הוא התכוון, וככה אני חושב שזה מה שהוא אמר, ואז אני לא קיבלתי, אז מתחיל להיכנס בהם כל מיני מחשבות כאלה ואחרות שמצד המלאק, מצד זה שכל העניינים של האירורים כאלה ואחרים, שמה הדרך שלי אינה רצויה, שמה אני עושה מעשים שהם אינם מספיקים, מה בעולם לא ראה כל מה שהקרבתי למענו, כל מה שאני הקרבתי, או שאישה אומרת מה שאני הקרבתי ועשיתי למענו. אז איפה כל השפע הגדול? לצערנו הרב, הרבה אנשים נכנס בהם אותה חלישות הדעת, נכנס בהם אותם קוצר ההבנה הזאת, וגם להרבה פעמים אחרי הרבה שנים של לימוד תורה וקיום מצוות, והרבה אנשים לא שמים לב שכבר אחרי הרבה הרבה שנים, ואחר באמת שמיעת שמעו הרבה שיעורים, ושיעורים באמת עם, יש מה שנקרא, מרוכזים בתוכם הרבה חומר והרבה ידע, ומנת משכל מאוד גדולה שיבוא לאדם וירד לו ויושפע עליו, על אותו אדם, והוא בעצם, אבל מה שנקרא, הכל עבר ליד האוזניים ולא נכנס ולא חדר פנימה. ובמקום להיות עבד השם, הוא עובד את עצמו, הוא לא עובד את הקדוש ברוך הוא. ופה הנקודה שהרבה חוטים בה, בין גברים, בין נשים, הרבה מפספסים לגמרי לגמרי את עבודת השם שלהם. ובמקום להיות אנו עבדו דקודש הבריחו, אז אנו עבדו דעצמי, הוא עובד את עצמו, הוא עובד את האינטרסים שלו, הוא עובד ועושה רצון השם בשביל שהוא לא יסרף בגיהנום, שהוא לא יקבל אבונות קשים, שזה מצד עצמו, זה גם מעלה לחזור בתשובה מהירה ולפחד מעונש, זה מעלות מאוד מאוד גדולות. אבל השאלה לא לפספס את הדרך, אני עובד את עצמי או אני עובד את מי שאמר והיה העולם. וזה נקודה שהרבה אנשים בכל מיני מקומות הרואה את זה, אנשים של 10, 20 ו-30 שנה, מה שנקרא עם סקנים וכובעים ושחור לבן, ואולי הוא גם איזה רם באיזה ישיבה ומגיד שיעור והכל, והיא איזה צדיקה מכף רגל ועד ראש מכוסה ושבע שכבות עליה, לא רואים אותה, לא מכנים לדמיין עליה אפילו איזה מחשבה כזו ואחרת, וברגע אחד פתאום אתה קולט אותה אישה הצדיקה והכל, יכולה להתרסק לקרשים ומתרסקת לקרשים. אותו אחד שהיה גדול והיה רב, אולי גם היה מזכה רבים, ופתאום אתה שומע שהבן אדם מתרסק לקרשים. למה? איך קורה הדבר הזה? וזה השורש שכל אדם, אם אין לך את השורש הזה, את הבסיס הזה, בתוך הנפש שלך, בעבודת השם שלך, תדע לך את זה, אתה עובד את עצמך, אתה לא עובד את הקדוש ברוך הוא. אתה עדיין לא עבד השם. וכל מה שהשתבח משה רבנו, וזכרו תורת משה עבדי, אומר מלאכי. זכרו את התורת משה העבד שלי, הוא היה עובד אותי. הוא לא עבד את עצמו. אז כל אחד שישמע את הדברים היום טוב טוב מתחילתם לסופם, יענה לו על הרבה קושיות שאולי צצות לו, וגם זה מצד השטן ימצצו לו. גם להם הוא יקבל תשובות. אבל תבין טוב טוב מאיפה באות השאלות האלה, מאיפה זה מגיע, מאיפה זה מתעורר בנפש שלך, ואיפה תנועת הנפש שלך בכלל נמצאת, שזה בכלל יתעורר אצלך בכלל הדבר הזה. איך נתת לזה בכלל לעלות אצלך בתוך הנפש שלך, כי אתה תבין שאתה לא עובד השם, אתה לא עבד השם. אתה עובד את עצמך, עובד עם את האינטרסים שלך. אתה עושה השם, למה אני עושה? בשביל שתשלח זיווג
בשביל שתיתן את הזיווג, אז אתה עובד את הקדוש ברוך הוא, מתפלל הכל, ואם קרה והזיווג לא הגיע, 5 שנים ו6 שנים שאתה מתפלל, או שאת מתפללת והזיווג לא הגיע, אז מה זה אומר? שאתם תגידו לקדוש ברוך הוא, תודה רבה, עד כאן, see you later, נסתראה אחרי זה, מתי שיתחשק לי עוד הפעם? וזה מה שזה אומר? אם אתה לא תקבל את מה שאתה חושב שאתה רוצה וטוב לך, ומגיע לך גם אולי, זה מה שאתה חושב, או זה מה שאת חושבת, זה מה שאת חושבת. אם אתם לא תקבלו את זה, אז מה יקרה בדיוק? אז מה, תזרקו את הכל, שימו את הכל בצד, זה לא אמת, ועד עכשיו מה עשיתם כל השנים האלה שהקרבתם ומסרתם את הנפש שלכם וחזרתם מתשובה והקרבתם מתוככם? אז מה קרה אם זה לא יבוא? או האם אתה חושב שזה הטוב בשבילך והנכון ומגיע לך? ובורא עולם מחליט שלא. בורא עולם מחליט שלא כרגע, שעוד 50 שנה, שעוד שנה, שעוד 2 שנים. אז מה בדיוק יקרה? אז אנחנו נפסיק להאמין? או נפסיק להכיר במציאות הבורא ברוך הוא? או שאת התורה, מה בדיוק נעשה איתה מהתורה הזאת? נשאיר אותה למגירה? נשאיר אותה לשיעורי תורה לרבנים ולא נבוא לשיעורים יותר? מה נעשה עם כל עבודת השם? וזו הנקודה שתבינו טוב טוב היום, במהלך הדברים, לקרם צופה של דברים, תבינו טוב טוב שאו שאתה עובד את עצמך, או שאתה עובד את הקדוש ברוך הוא. ויכול להיות שעד עכשיו עבדתם את עצמכם, לא עבדתם את הקדוש ברוך הוא, אבל מפה והלאה אתם גם תבינו שמכאן והלאה אתם צריכים לשנות פאזה בתוך הנפש שלכם ולהתחיל לעבוד את מי שאמר והיה העולם ולא לעבוד את עצמי מתוך אינטרסים אישיים, מתוך מה יצא לי מזה, מתוך אולי אני לא יענש, הכל טוב ויפה. חשוב, אבל בתחילת התשובה, אחרי זה, האם אני כבר עובד את השם? אני עובד אותו? זה משנה מה קורה? זה משנה אם אתה בריא או אתה חולה? זה משנה אם אתה עשיר או אתה עני? זה לא משנה בכלל. בכל מצב הקדוש ברוך הוא נמצא איתך בחיים שלך, בכל מה שקורה ויקרה איתך בחיים שלך, השם נמצא איתך ובוחן אותך ושם עליך זכוכית מגדלת. כלומר, רבנו אריזל בשער הגלגולים, אתה תעבור בעולם הזה בכל מיני אופנים, בכל מיני סיטואציות, עשיר, עני, יפה, מכוער, הכל, להשלים את הנשמה שלך, לראות איך התנהגת שהיית עשיר, איך התנהגת שהיית עני, נתת צדקות, כמו שאמרת גמר מסרת כתובות, דף סמך אלף, אומרת שם הגמרה, על ביתו אומרת שם הגמרה, שלושה מעשיר ירושלים, נקדימון בן גוריון, בן ציצית הקצת, ובן כלבה סבוע, אומרת הגמרה, ביתו של נקדימון בן גוריון, הייתה מחפשת חיטה בגללים של הבהמות, חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, בצועה של הבהמות הייתה מחפשת חיטה, לאכול לשים בפה שלה בשביל לזבוע, הייתה כזאת רעבה. איפה כל הכסף של בית אבא? איפה כל הכסף? אמרה שם על החכם, אבא שלי מה, לא נתן צדקה, אבל נתן לו כפי שהיה צריך לתת. יכל לתת יותר, מה אתה נותן מעשר? אתה יכול לתת 20%, מה אתה נותן מעשר? יש כאלה 50% אתה יכול לתת, מה אתה נותן מעשרות ומתגאה, אני בעל צדקה. אחד כמוך טובים ממך, בסוף לבת שלו לא היה מה לאכול בכלל. מה לאכול? האם היית עני? האם גנבת? האם שיקרת? האם רימית? האם אתה עשית כל מיני קומבינות עם כל מיני אנשים, על כל מיני מוסדות ממשלתיים, עובד על אנשים, מרמה, לוקח כספים, אומר לחבר שלך, תוציא לי תלוש, אחרי 50 שנה, כבר מה שנקרא, אומר לו, תוציא לי מכתב פיתורים, חותם בלשכה, מקבל את המשכורת, או אחוזים גדולים מהמשכורת, ומה שנקרא, אתה יושב בבית על הכסח בו ולא עושה שום דבר, זה מה שאתה עושה. זה רצון השם הדברים האלה, ואתה עובר על גזלות שעליהם תצטרך לשוב בגלגול לעולם הזה, לשלם אותם, ואתה תקבל צרות פה בעולם הזה ומכות אין סוף, אתה תקיא את הכסף הזה? זה מה שאתה עושה. אז במפנים כאלה ואחרים אתה צריך לעבור את כל תהליך והשתלשלות העולם הזה בכל מיני אופנים. בדרך שבה אתה נמצא בכרגע, שים לב טוב טוב. שהאמונה שלך והפיתחון שלך וקיום תורה והמצוות שלך עם הקדוש ברוך הוא זה ללא תנאים, אין תנאים מוקדמים. אותו דבר שאתה בא להתחתן עם אשתך, פה כן יש תנאים מוקדמים, התורה שמה תנאים בשביל שתוכל ויהיה לך מסגרת גם לך וגם לה, אבל כתחילה אתה כל כולך למענה והיא כל כולה למענך. זה מה שזה חיים, ככה חיים בעל ואישה עם מה שנקרא לפי דעת התורה. הכל עושים אחד למען השני ואחד בשביל השני, תמיד רואים, הוא רואה אותם לנגד עיניו והיא רואה אותו לנגד עיניה, ככה זה עובד. אבל על אחת כמה וכמה עם מי שאמר והיה עולם, עם תו אין תנאים. אנחנו נשרפנו בשביל בורא עולם, הלכנו למשרפות בשביל בורא עולם, קיבלנו כדורים בראש ולא אמרנו, לא אכלנו טרפות ונבלות ולא עבדנו עבודה זרה. מה לא עשה עם ישראל לאורך כל הדורות? מה לא עשה? מה לא עבר למען בורא עולם בשביל התורה שלו? נמות עליה, נעשה הכל בשבילה,
הכל בשביל התורה הזאת. ואתם היום עושים רעים לקדוש ברוך הוא. בורא עולם, אם אתה לא תביא את הזיווג בשבועיים בחודש הקרוב, אני לא יחזיק מעמד. הוא לא יחזיק מעמד, אומר לך איזה אחד. או היא לא תחזיק מעמד, היא כבר אין לה מה לעשות, היא צריכה גבר, אין לה ברירה. היא לא תחזיק מעמד, היא תחזור לסורה מה שהיא עושה פעם. או שהוא אומר לך דברים כאלה. זה עבודת השם? את מי אתה עובד? את מי? את הקדוש ברוך הוא אתה בטח לא עובד. אולי אתה עובד את יושקה, אולי אותו אתה עובד, לא את הקדוש ברוך הוא. וזה כל אחד צריך לשים לב טוב טוב. עם הקדוש ברוך הוא אין תנאים. אין עכשיו אינטרסים כאלה ואחרים. אני עושה את התכלית של לשמה נבראתי, כמו שאומרת הגמרא מסרת קידושין, דף פי ב', אני לא נבראתי, אלא לשמש את קוני. אני פה בעולם הזה, לשמש את מי שאמר והיה עולם, וזה המטרה שלי פה בעולם הזה. ואפילו ואפילו שאתה רואה לצערנו הרב גם אנשים אחרים, ואתה אומר מצד אחד, אוקיי, אני איכשהו קיבלתי, אבל אתה אומר, תראה את ההוא, ההוא עבר כל כך הרבה עבירות כל החיים שלו. עד שהתחתן עד גיל 20-25, היה עם נשים, גזל, חילל שבתות. חודש לפני חזר בתשובה, אחרי חודש נוסף הכיר את אשתו, טק טק התחתן, פתאום משפחה, ילדים, הכל בסדר. והוא חי וטוב לו. כל העבירות שהוא עשה ואיסורי כרת, והיה עם גויות, ועבר דברים, ומה לא עבר, שחט את העולם הזה לגמרי. מה לא עשה ממנו? נהנה ממנו, ליקק את כל האצבעות, אכל טרפות ונבלות, מה לא עשה? ובסוף מה קורה עם אותו אחד? אותו אחד בסוף לוקח, הולך, מוצא את מה שחיפש, ברגע אחד מסתבר לו, מסדר לו את הכל. אתה אומר, איפה אני בתמונה? איך זה מסתדר? מה אני עשיתי למען בורא עולם? מה הוא עשה? טיק טק וקודש ברוך הוא סידר לו את כל הדרך, את כל המסלול. ויש כאלו גם אומר לך, אני הייתי מוכן להתחלף עם החבילה שלו. או שהיא אומרת לך, היא מוכנה להתחלף עם החבילה שלה. היא כבר נשואה, היא עברה עבירות לפני שהתחתנה, ועשתה הכל היום נשואה באושר וחזרה בתשובה. היום כולם יקבלו תשובות על כל השאלות האלה, ואתה תבין טוב טוב שלא כדאי לך אפילו לחשוב על זה, שאתה מוכן לקחת חבילות של מישהו אחר, בין גבר, בין אישה. למה? אתה לא יודע ולא מדמיין לעצמך מה מצפה ומחכה לכל אחד. לכל אחד יש לו את החשבון שלו. ואתה עם החשבון שלך לפעמים אתה לא מסתדר. כי דנים כל אחד כפי מסת כוחו ומסת נשמתו. אז אם לך שיש לך נשמה יותר גדולה וכלים יותר גדולים ישימו וידונו אותך לפי המעשים שלה, קטן הוא שאתה יותר גדול ממנו בעיני השם, וידונו אותך לפיו, אתה המצב שלך יהיה מה שנקרא, ואחריתה מי ישורנו. לא רק בעולם הבא, אנחנו לא מדברים כאלו העולם הבא, על הגיהנו ועל כף הקלע, ועל חיבוט הקבר, ודינים מאוד חמורים של כף הקלע, מסרת שבת קופנון בית עמוד בית מאמרת שמגמרה, מותחים את נשמתו מסוף העולם ועד סופו, חובטים אותו, ורבי שמעון כתב בזוהר, מה הוא כתב זוהר פרשת ויצא, כמה העריך שם הדברים, ופקודי רס"ג, רבי שמעון העריך שם, לא על זה מדברים, פה בעולם הזה. פה בעולם הזה, מה אתה בא ואומר? אני מוכן להתחלף איתו עם החשבון שלו, תראה ראו איך התחתן, טיק טק חזר בתשובה, בא לישיבה, אני 4 שנים בישיבה, היא כמה שנים במדרשייה, עוד מעט בת 30, הוא עוד מעט בן 30 לא התחתן, הוא בא, טיק טק, בחור, פק, התחתן, תראה מה זה, איך אני ככה והוא ככה, מה אני הקרבתי בורא עולם ומה הוא הקריב? הוא לא עשה כלום כמו שאני עשיתי, ואיפה אני? איפה אני בתמונה? שמה אולי שכחת אותי ריבונו של עולם? טיפשים ושוטים שבעולם. מעבר לזה שאתה לא מבין בעצם מה קורה איתו, כי לא כל מה שנוצץ זהב. יש אנשים רואים משהו פנסי, אומר וואו, גם אני רוצה, גם אני רוצה להתחלף. הייתי מתחלפת איתה, הוא מתחלף איתו, היא איזה יפה, היא, אני הייתי רוצה להיות יפה כמוה. אם היית יפה כמוה והיית נופלת בעבירות שיכולה ליפול, את יודעת איפה היית? את יודעת איפה היית? הייתי מזבל במדור השביעי בגיהנום והיו מחליצים בך שיפודים גם בעולם הבא וגם בעולם הזה, סבל ויסורים. ולא מבינות יש כאלה, עוד דברים בעבודת השם, היא כזאת צנועה וכל מיני דברים, היא חזרה בתשובה וכמה בורא עולם, מה קורה איתה? שמה בורא עולם שכח אותה ויותר מזה, היא רק חוזרת בתשובה פתאום קבלת צרות. בעיות בפרנסה, פתאום קבלת איזה מחלה כזו או אחרת, ותראה את הזאתי, זאתי הולכת כל היום בחוף היום 5 שעות,
יושבת שם משתזפת בלי בגדים, מחתיה בחורי ישראל, כל מה שעושה, הולכת ברחוב מינימום, עם אימא נעליים 100 גרם בגדים, משקל עליה אימא נעליים ביחד. והיא הולכת והיא בריאה, עושה ספורט, כושר, והיא בקושי זזה פתאום, קיבלה איזה משהו ברגל, ולא יכולה וכואב לה ואיזה צרות, והיא תראה אותה. מדוע דרך רשעים צלחה ולא מבינים? או שאתה רואה אחד, מחלל שבתות, מכעיס את השם, מכעיס את הקדוש ברוך הוא. איזה, מה לא עושה האדם הזה בתורה? כל שנה מתעצם מיום ליום, מתהולך ועוד כספים ועוד ממונות. אתה אומר, ריבונו של עולם, איפה כל מה ש... מה אני עושה? ותראה את ההוא, תראה את ההיא, ושואלים כל מיני שאלות. ואני אעשה בטוחה בנפש. קודם כל, חסרים בתמים תהיה עם השם אלוקיך. חסרים בנקודה הזאת שתהיה תמים ושלם עם הקדוש ברוך הוא. תהיה תמים ושלם עם אבא שבשמיים, עם מי שאמר והיה עולם, שמה שקורה איתך הוא בדין, הוא בחשבון, והכל בהשגחה פרטית עד הפיפס הקטן ביותר. עד הפיפס הקטן ביותר, הכל בהשגחה פרטית קורה איתך בעולם, בעולם הזה, ושום דבר לא זז אחרת. שום דבר לא זז אחרת. שאלה היא איתך. אתם תבינו היום במהלך הדברים, דברי רבותינו, שכל אחד שחושב וחי ככה, יש לך מחשבות כאלה, אתה בעצם מונע, מנוע, יש לך מנוע קטן מאחורה שזה השטן שהוא מניע אותך. והוא רוצה, אחרי שהקרבת ועשית והכל, בסוף תגיד, אך, חבל, עשיתי את כל מה שעשיתי. ואדם שעושה מצווה ומצטער עליה ואומר, חבל שעשיתי, תדע לך, אותה מצווה בשמיים נמחקת לך. נמחקת לך המצווה. משל, למה הדבר דומה? יש איזה אחד גשם זלפות בחוץ. אתה אומר לו, בוא כנס לאוטו, אני אקח אותך טרמפ. לקחת אותו טרמפ עד למקום, הבאת אותו, נסעת אמנם, התעכבת, איחרת לפני שהוא יורד מהאוטו. מה אתה אומר לו? תראה מה זה, בגלל שלקחתי אותך טרמפ, איחרתי. אני באיחור בגללך. חבל לקחתי אותך טרמפ. מה אומר אותו אחד שתגיד לו את המילים האלה? מה הוא מרגיש בלב שלו? חבל בכלל לקח אותי, חבל הכרתי את הבן אדם הזה, חבל דרכתי באוטו שלו בכלל. חבל, חבל, זה מה שאומר הבן אדם, חבל ראה את הפרצוף שלך בכלל, אחד כמוך. אותו דבר ברור העולם אומר לך, חבל עשית את המצווה בכלל. אם אתה מצטער, חבל עשית אותה בכלל. ומוחקים לך אותה למעלה בשמיים. אם אתה מצטער על עבודת השם, אם אתה מצטער על תורה ומצוות שקיימת, אם אתה מצטער ונצוות לבך אך למה עשית ופעלת והקרבת, כי אתה לא רואה פירות בעיניים גשמיות, אתה לא רואה פירות, אתה לא מבין מה שכתוב, הרעד את העולמות עליונים למעלה, קירבת את המשיח בקילומטרים, זה אתה לא מבין, לא קולט את זה, לא רואה, לא מסתכל לפי דעת התורה, מה אומר את התורה, איך היא מסתכלת על כל פועליך ומעשיך, והיינו ברמבה בלכות תשובה, מה כותב, מה גודל משקלו של בעל או בעלת תשובה, מה אתם עשיתם ופעלתם וחוללתם למעלה בשמיים, זה אתם לא רואים, לא מראים לכם את זה. עכשיו הוא מסתכל, איפה השידוך? איפה הבן הזכר שהוא כל כך מתפלל לו, ואשתו נשואים 6, 7, 8, 10 שנים, עוד לא קיבלו ילדים, איפה זה? בעולם, מה, שכחתני, עזבתני, הוא לא רואה את זה. איפה הפרנסה? עד מתי ככה בעוני בעיה למה בעולם הזה? עד מתי ככה הוא יהיה בעוני? כל מיני שאלות מצד השטן, שהוא מזין ומכניס לך אותך, לך את השאלות האלה ומטפטף לך אותם, שזה יותר גרוע מרעל, יותר גרוע. כי מרעל, אתה עוד איכשהו, מבין שהורעלת, ואתה יודע לא להתקרב לדבר, אבל השטן היצר הרע, לאט לאט תופר אותך יפה יפה מבפנים, עד שהוא נכנס בתוכך ומרסק אותך טוב טוב, את כל בסיס האמונה שעשית ועמלת ועבדת עליהם. ומפה בשביל לא להתבלבל בדברים האלה, אז כל אדם ידע את זה טוב טוב, להזין לדברים, להקשיב ולראות בדיוק, בדיוק, איפה המשבצת שלו חולה בחולי, חולה, כי פשוטו ממש, חולה. כמו אדם חס ושלום לא עליכם, לא על אף אחד מה המשרד חולה, יש לו חולי והוא מבין מה החולי והוא חולי קשה, אותו דבר, אתה חולה בנפש שלך, או את חולה בנפש שלך, ותעבדו ותרפו את זה. דברי תורה מרפים את הכל, ולכל בשרו מרפא, אמר גמרא, מסכת עירובין דף נ"ד. הכל בשרו מרפא, נ"ג עמוד ב' שם גם, ומתחיל דף נ"ד ממשיך שם. לכל בשרו מרפא, זה הדברי התורה הזאת. אומר הרמב"ם במורה נבוכים, פרק חלק ג', פרק י', כותב שם, וכבר זכרו הנביאים שראיית השכלים
על היעדר ידיעת השם בפעולותינו, הוא אמנם ראותם אנשי הרשע בטובה ונחת ושלווה. וזה מביא הצדיק החסיד לחשוב כי כוונו אל הטוב. ומה שסובל בעבורו מן הצער להתקומם זולתו, לא אינו מועיל. ואחר כך זכר הנביא עליו השלום, שמאבטחתו שוטטה בזה עד שהתבאר לו הדברים, אין לעיין ולהשתכל בהם, רק בסופם ולא בתחילתם. וזהו, כמו שנאמר, כמו שאמרו חז"ל, אמר ואמרו, היקה ידע אל ויש דעה בעליון. יש דעה בעליון, אתה יודע מה זה אתה, יש לך דעה בעליונים, בעליון בכלל. הנה הרשעים ושלווה עולם השיגו חיל. יש את הרשעים ושלווה עולם השיגו חיל, הם כביכול בעיניך משיגים חיל, יש להם כל טוב, כל מה שהם רוצים כביכול לא חסר להם. יש להם את הפרארי, את היכטה במרינה, את הווילה שהם חלמו, הכל נראה לך לעיניים גשמיות, לא חסר לו שום דבר, שום דבר לא חסר לו. אך ריק זכיתי לבבי ורחץ בניקיון כפיי, וסוף הדבר והחשבה לדעת זאת עמל הוא בעיניי, עד אבוא אל מקדש אל, אבינה לאחריתה, מתי אתה תבין, עד אבוא אל מקדש אל, אבינה לאחריתה, מתי אתה תקלוט ותבין את הדברים האלה, עד אבוא אל מקדש אל, אבינה לאחריתם, אשת השכל שלך יבין, איך, או שיבין איך הקדוש ברוך הוא פועל בעולמו. אני לא מדבר על כל מיני שוטים שבעולם, שעושים כבר, הוא למד קצת תורה, והוא אומר, עכשיו בוא נראה איך הקדוש ברוך הוא חושב בעולמו. הוא כבר עושה חישובים 100 צעדים קדימה, מה קורה ומה אמור להיות, מה הכוונה? הוא יוצא לשידוכים, הוא כבר ספרים לו גדולות ונפלאות ונצורות בעודות אותה משודכת, אותה בת ישראל שמציעים לו כרגע שידוך. חושב עליה דברים גדולות ונצורות. עכשיו, מה הוא אומר על בעל ענייני השידוך הזה? או שהיא אומרת, הוא יודע עכשיו שכתבו המקובלים, למשל, זה לא מספיק, זה גם מאיפה בא השידוך? האם השידוך בא מאיזה מקור טהור, מיראת שמיים, משטחנית או שטחן יראה שמיים, מאיזה בן משפחה או מכר שהוא יראה שמיים, זה צינור טוב, אז זה בטח הזיווג, ועכשיו הוא מספרים לו שאבא שלה איזה קבלן, והגבר אומר, טוב, אז הוא בטח יסדר את החתונה, יש לו כסף, והוא מינימום כבר הזכיר לימוזינה ליום החתונה, והוא כבר מתחת לחופה, הוא כבר עשה וסגר הכל, ועכשיו מה קרה? הוא יצא לפגישה, אחרי 5 דקות, הבחורה לא בשבילו, או שהיא אומרת, הוא לא בשבילי, נגמר הסיפור, וכגודל הציפיות, גודל האכזבות. הוא כבר במפח נפש, למה? הוא כבר מינימום ראה את עצמו, מודד חליפה לחתונה, מינימום. ועכשיו בא הביתה עוד הפעם, חכה להצעה הבאה, לשידוך הבא, ואז למה הוא חושב, אני מבין איך הקדוש ברוך הוא פועל. הוא שלח דרך זה, והוא ירא שמיים, ואני גם ירא שמיים, הוא אומר על עצמו, אז מגיע לי שהשידוך שלי יבוא ממישהו ירא שמיים, וכל מיני מחשבות וסיבוכים שאדם מכניס את השכל שלו, וכבר הוא חושב, איפה תמימתי עם השם אלוקיך? איפה להירגע, לבדוק? שאלת, לבדוק, לחקור טוב טוב, מה מדובר, כמה יראת שמיים, לא משנה כסף, לא משנה ממון, העיקר שירת יראת שמיים, אפילו התחתנו ברבנות עם שתי עדים, מספיק להם בקבוק יין, אפשר להתחתן, זהו, מספיק, לא צריך הרבה יותר מזה, כתובה, שתי עדים קשרים, לא צריך, שלא יהיה טהרם גדול, אז מה קרה, מה יקרה? ככה אולי לא יריבו המשפחות אחד עם השני, כמו שקורה היום, כל אחד מושך לכיוון שלו, לא באולם הזה, ולא באולם הזה, ולא הדי-ג'יי הזה, והצלם הזה, וכל אחד במלחמת עולם עוד לפני שהזוג יתחתן. מה אתם עושים? מה אתם מביאים להם חורבן מסכנים? מה אתם עושים את הדברים האלה? זה מה שקורה. עד אבוא אל מקדשי אל, עד אבוא אל מקדשי אל, אבינה לאחריתם. מתי אתה יכול להבין את זה? אם יש בך יראת שמיים ואתה באמת עובד השם, תאפילו שאלה אחת לעולה, לא בפיך, בשכלך לעולה שאלה. למה? אני עושה מה שקדוש ברוך הוא ציווה אותי. לא משנה אם תהיה רווקה עד גיל 100, לא משנה. ולא משנה אם אתה תישאר רווק עד גיל 200, גם לא משנה. אתה באת פה לעשות רצון השם. ולא משנה מה קרה ומה קורה ומה יקרה איתך. אתה תעבור עבירה, איסור גילוי עריות, תלכי, תשכבי עם גברים, או תעברי עבירה בשביל רגע של ענה ותעבדי את העולם הזה, והעולם הבא שלך, או אתה אותו דבר זה מה שתעשה, לא יכול להתאפק, תפוק את הראש בקיר. מה זה לא יכול להתאפק? אתה סוס, רואה סוסה, דואר אחריה, מה אתה, בן אדם או כלב? מה אתה בדיוק? או מה, את כלבה או בת אדם? מה את בדיוק? זה מה שקורה היום. כל אחד כבר
שם תנאים לקדוש ברוך הוא, מינימום נהיה אליהו הנביא, מינימום. אתם תיזהרו בנפש שלכם, את מי אתם עובדים? את עצמכם או את הקדוש ברוך הוא? ממשיך פה הרמב״ם וכותב במורה נבוכים, וכבר בייר דוד פרסום זה, הדעת בזמננו מה שחיה והביא בני אדם לחטא ולעשוק קצתם את קצתם, והתחיל לטעון לבטל זה הדעת, ולהגיד שהוא יתעלה יודע כל זה, ואמר אלמנה וגר יהרוגו וירתומים ירצחו, ויאמרו לא יראה, לא יראה אדוני ולא יבין אלוהי יעקב, בינינו בוערים בעם, כסילים, מתי תשכילו, אומר הרמב״ם, אומר הרמב״ם, מביא דוד המלך מה שאמר, וכסילים, מתי תשכילו, טיפשים, מתי תבינו, שאתם הטיפשים, ולא הקדוש ברוך הוא, ולא תורתו אין ברבב, הבעיה היא בכם, לא שתלתם את העץ נכון, לא הודרכתם נכון, לא עבדתם את השם בצורה נכונה, עבדתם את עצמכם, רק מה? אל תמשיכו עם זה, גם הייתם טיפשים עד עכשיו, אל תמשיכו להיות כאלה. לא להמשיך לעמוד בגדר הזה, בין גבר, בין אישה. וכסילים מתי תשכילו? הנוטה אוזן הלא ישמע, הנועצר עין הלא יביט. מי נתן אוזניים? הקדוש ברוך הוא לא שומע. הוא לא שומע את התפילות, הוא לא שומע מה אתה רוצה, מה את רוצה. הנוטה עין הלא יביט. מי נתן לך? מי שם לך שתי עיניים ונותן לך כל יום את כוח הראייה שתראה? מי? מי נתן לך את זה? הלא השם אלוקיך, הלא הקדוש ברוך הוא, הנותן עין, הנותן לו זה לשמע, יוצר עין הלא יביט, הוא יצר את העיניים שלך, הוא לא רואה, לא ינום ולא ישן, שומר ישראל, הוא לא רואה מה קורה עם כל בן ובן ובת שלו, מה קורה איתה ומה עובר עליהם. אז מה אתם דואגים? מה אתם עושים חשבונות שלו? עד רבה, אשליך לאדוני יהבך והוא יכלכלך. תשליך הכל על הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אתה תנהל אותי, אתה תעשה הכל, אתה תביא, תפעל שהשידוך יגיע וששם יבנה בית על יסודי התורה והמצוות. וככה רבי מלובביץ' עליו השלום היה אומר, שגומל האדם בליבו החלטה שאנו מקים בית על יסודי התורה והמצוות, זה עצם העובדה מקרבת זיווגו, גם גבר גם אישה. לי יהיה לי בית רק עם טהרת המשפחה ורק עם מקווה ושתצא לשידוכים. אין אצלם נגיעות, יש כאלה גברים סמרטוטים עם כיפה על הראש. שואל אותה, את שומרת נגיעה? אומרת לו, בטח, מה זה השאלה הזאת בכלל? למי אתה צלצלת להיפגש עם פרחה? למי צלצלת? למי באת ובאת ובדין ודברים? בטח שאני שומרת נגיעה. לא, אם ככה, מה, תעזבי, לא ילך בינינו בכלל. בכלל, מה, את לא מודרנית, מה, את, השכל שלך נסתם, את לא יודעת מה קורה בחוץ היום? את שערי ככה כל החיים שלך, הוא אומר לה גם. תנתקי לו את הטלפון לבהמה על שתי רגליים כזה. יאללה מקום. על המקום לכאלה. ואותו דבר ההפך. כל אחד ידע את זה טוב טוב. יהודי אחד יצא לשידוך. היצא בפעם הראשונה, פגישה הראשונה, אומרת לו אותה בחורה, בוא נקנה קצפת, נעלה אליי הביתה, היא אומרת לו אותה אחת. בושה וחרפה. בושה וחרפה. דתייה עם חצאית. עכשיו הוא תצא לשאול, למה משמיים זימנו לו כזה דבר? הוא לא מונח שם הרי. הוא לא מונח שם בשטויות ובאבלים האלה. וכמובן אמר לו באותו יום סלמה, תקני קצפת, תחנקי איתה אם את רוצה. רוצה לעבור על איסורי כרת. בושה וחרפה. מה דינם של אותם אנשים? לא מבינים, לא מדמיינים לעצמם. אז הוא שואל, למה משמיים בכלל זימנו כזה דבר? זה ניסיון. יש לך מלאכי משחית מהעבר. אתה לא נקי, לא היית יוסף הצדיק הרי לפני שהתחתנת, נכון? יש לך מלאכי חבלה. זה הניסיון הזה, חתכת עוד אחד, גמרת אותו. עוד אחד גמרת אותו. זה מה שקורה. וכל אחד לא ישאל את השאלות האלה, ידע טוב טוב, מי שנותן עין הלא יביט, הוא לא רואה הכל, הוא לא רואה, ולא משנה מה קרה ומה קורה ומה יקרה איתכם. לעולם עבודת השם של האדם לא תלויה בשום תנאים כאלה ואחרים עם הקדוש ברוך הוא. אין תנאים, אני עושה רצון השם ללא תנאים. התנאי היחידי שלי זה לעשות רצון הקדוש ברוך הוא. ועם ישראל מת, לא עבר על עבודה זרה, השפיכות דמים, גילוי עריות, מן דחר שמה גילוי עריות, גבר ואישה יהיו ביחד ללא קדושה, ללא טהרה, ללא נישואין, ללא מקווה. מי שמע כדבר הזה בכלל? מי שמע דבר כזה? ואומר חובת הלבבות, כותב בשער הביטחון, שער ד' פרק ג', כותב כאן, אבל טובת האל יתברך על הרשע, יש שתהיה בעבור טובה שקדמה לו. יגמלהו האלוקים עליה בעולם הזה, יש רשעים, מדוע דרך רשעים צלחה? משה רבנו מתן גמר מסרת ברכות בדף זין עמוד א', לא הבין
עוד יני נא את דרכך. לא הבין דרכיו של הקדוש ברוך הוא, משה רבנו. מפני מה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, לא הבין. תסביר לי בעולם איך אתה נוהג בעולמך. הוא צדיק, נקי כפיים, בר לבד, נקי במעשיו. ותראה איך סובל הבן אדם. ותראה את ההוא. רשע מרושע, שורש פורי ראש ולענה, איך מצליח, עולה, גדל ועד כי גדל מאוד. איך? לא מבין את זה. אבל זה הכלל היסודי ביותר שיש להבין אותו טוב טוב ולהחזיק אותו בנפש. ממשיך פה חובת הלבבות, תבינו זה הנקודה. אלא כמו שנאמר בדברים פרק ז', הוא משלם נסוניו אל פניו לעבידו. היינו בתרגום יונתן בן עוזיאל מה כתב שם. הוא משלם לכל אלה, לכל הסונים שמשלם להם פה בעולם הזה. למה? ויש שתהיה על דרך הפיקדון אצלו. עד שייתן לו היה להתברך בן צדיק. יש כל מיני מחשבות ושיקולים בשמיים. למה הוא מה שנקרא רשע, אבל טוב לו. הוא רשע, אבל אתה רואה בעיניים גשמות שטוב לו. כאילו כלום לא חסר לו לבן אדם הזה. אתה לא קולט, אתה לא מבין. אתה לא מבין מה קורה עם הבן אדם הזה. למה השם סובב ומסובב את כל הסיבות האלה שדווקא לבן אדם הזה זה מה שיקרה לו. אתה לא יודע. אחד, דבר כלל ראשון ולדעת אותו טוב טוב, מה שנקרא בורא עולם, קודם כל משלם לו פה בעולם הזה, כי יכול להיות, איך אמר פה, יכול להיות שתהיה לו בעבור טובה שגדמה לו, יגמלהו האלוקים עליה בעולם הזה, יש איזו טובה שהוא עשה, קדוש ברוך הוא נותן לו פה, יש איזה יהודי היה בכלא, צריך לשים לו ערבות, איזה 50,000, 100,000, שחרר אותו לפני שבת, יש לו כסף, שם לו את הערבות הזאת, שחרר אותו מהכלא, עשה פדיון שבועים, פדע אותו, ואם זה בכלל באירופה או אצל הגויים, בכלל, למלא אותה, עשה מצוות פדיון שבועים, היינו בגמרא, במסכת בבא בתרא בדף ח', מה אומרת שם הגמרא, כמה גדולה המצווה הזאת של פדיון שבועים, מה כתב הרמב״ם גם בדברים האלה. כמה זה גדול המצווה הזאת, עשה מצווה כזאת גדולה, מה אמר עולם, אמר לו, קח את השכר שלך פה, קח עוד מיליונים, קח עוד שלווה, קח לא קרה כלום. תראה, יש לך מפעל גדול, חוט חשמל קטן, 30 שנה לא יזוז לך במפעל. קטן, שאפילו קצר קטן לא יהיה לך. קטן, פגע קטן אפילו לא יהיה לך במפעל. פעם אחד לא יערס סחורה, פעם אחד לא יפגע בפס הייצור, הכל זורם, הכל כמו שעון מתקתק, אין לך בעיה. למה? הכל נותנים לך פה בעולם הזה. יכול להיות שבאיזה מצווה שעשה לו ויגמלו האלוקים עליה בעולם הזה. ויש על דרך הפיקדון אצלו, מה שנקרא. שיכול להיות שמה שנקרא עד שייתן לו היה להתברך בן צדיק יהיה ראוי לו כמו שנאמר באיוב פרק י"ז יכין וצדיק ילבש יש מצב שיכין אבל מי לובש את הדבר הזה הצדיק כמו שדע כמו שהגמרא במסכת פסחים דף ממתת עמוד ב' במסכת בבא קמא דף קופיתת עמוד א' יכין וצדיק ילבש הרשע הזה מכין יבוא צדיק יהיה לו איזה בן צדיק יחזור בתשובה מי ירש אותו הבן הצדיק הוא ילבש את כל ה... או שרק זה הגשמי הזה כביכול. אין לדעת דרכי הבורא. ויש כאלה יבואו יגידו, למה אלוקים נותן אגוזים למי שאין שיניים? טיפש מטופש. יש לך שכל כמו אגוז לאחד כמוך, אם אמרת דבר כזה. טיפת שכל אין לך, ליצן כמוך, ששואל שאלות כאלה בלי טעם ובלי ריח בכלל. ועוד אמר קהלת פרק ב' ולחוטא נתן עיניים עניין לאסוף ולכנוס ולתת לטוב, לפני האלוקים, לחוטא נתן, למה אתה נותן לחוטא? אין לדעת, ואפשר שתהיה סיבה הגדולה שבסיבות מותו ורעתו, כמו שאומר שם, כמו שכתוב שם, עושר שמור לבעליו לרעתו, למה הקדוש ברוך הוא עושה לו את זה? מרים אותו, מגביה אותו, וזה ידעו כולם. ישבר, תהילים צדיק בית, ישבר, לא ידע, אוקסין לא יבין את זאת, מפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועל אבן. כולם צצים, כולם מקבלים ממשלה, כולם בעולם נותן להם תפקידים, כולם מה שנקרא מנהלים את הביזנס, את המדינה, כל אותם רשעים בעולם מרים אותם, מגביה אותם, מנפח אותם, משמן ומדשן אותם טוב טוב. למה? וישמדם הדעד, אומר בורא עולם. אני משסע אותם מהעולם הזה ומהעולם הבא. ככה תהיה מפלתו הרבה יותר חזקה וכבדה של אותו אחד. אמן הרשע, והיא אחר הדברים האלה. וגידה למלך אחשוורוש את אמן בן עמדת האגגי, שם רשעי מרכב. גידה אותו, למה? מגיע הזמן שלך, היית רשע מרושע, שעתך מגיעה מתקרבת, שורש פורי ראש ולענה כמוך.
הצרת, היית רע כל הזמן רע מעללים. זרע המלך אתה, בוא נרים אותך עכשיו. והגידל למלך אחשוורוש את המן, ושם אותו על כל ביתו, נתן לו חוטה, הכל נתן לו לאמן הרשע, גידל אותו, הרים אותו, למה? אחרי זה אומר בעולם, פה אני אשפיל אותך עד עפר. עד עפר אני רסק אותך. זה מה שאני מכין לך. אז מי שאתם תכף, אתם תבינו טוב טוב מה כותב רבי אליהו האיתמרי, מה כותב את הנקודה הזאת בספר שבט מוסר, תכף ניכנס לדבריו, מה, כמה גודל הדבר הזה וכמה גודל האסון, שאתה רואה אדם שעובר על רצונו של הבורא יתברך, וטוב לו לאותו אדם, מסכן אותו אחד, שיחכה למכתו, כי מכתו שהיא תגיע, תמחץ אותו עד אפר תמחץ אותו. נמשיך פה בעל חובת הלבבות, ואפשר שתהיה להאריך הבורא יתעלה לו עד שישוב ויהיה ראוי לה. יכול להיות שהבורא מתכוון להאריך לו כמעט שישוב בתשובה כמו מנשה, גמרא בסנהדרין קוף ג', כמה בסוף האריך לו הקדוש ברוך הוא ושב בתשובה, הביא הרבה ניצוצות, הוסיף למשקל, כי אם חזר תשובה באהבה, זדונות נעשות לו, נעשית לו כמצוות, אומרת שם הגמרא, כל מה שעבר נעשה לו כמצוות, כזכויות, אם עשה תשובה מאהבה בסוף, אז לך תדע איך לחזור בתשובה. עושה הרבה עוונות, ושלא אדם יגיד לך שלא טוב, נעשה עוונות, נחזור בתשובה באהבה. כי אתה לא תספיק להגיד שמה ישראל, מסעית תמחץ אותך לעפר, כמו חתולה תמחץ אותך, כמו אכבר. תיזהר, לא להגיד דברים כאלה לעולם, יעבור עבירה ויעשה תשובה, מה שנקרא. אבל לו אתה לא יכול לדעת מה החשבון שלו, אין לדעת. ואתה לא יכול לדעת שהמצוות שלך יש, לא מתקרב למצוות שלו, למה? אתה כמה כזית מצא אכלת בפסח? כזית אחד יש לך מצוות עשה מדאורייתא. יש חלק מהפוסקים כתבו ככה בשניאור זלמן מילדי כתב בשולחן ערוך הרא"ו לאכול אפילו חמש כזיתות בערב פסח. ככה מקובלים גם נוהגים לאכול חמש כזיתות בערב פסח. אז אתה יש לך בפסח חמש כזיתות או אחד מדאורייתא. אבל הוא על כל כזית חמץ חייב כרת. על כל כזית מה הוא אכל? בפסח? מה הוא אכל? אכל כיכרות של לחם אכל. ועל כל כזית חייב כרת, כל כזית. יכול להיות שבפסח אחד התחייב 50 פעם עבר על כזית כרת. 50 פעם עבר על כרת, יכול להיות בפסח אחד אם לא יותר מזה. הוא חוזר בתשובה? כמה שנים אתה חי? 50 שנה? בוא נאמר, 63 שנה מהרגע שהתחייבת במצוות, יש לך 50 פעם, מה שנקרא, מצווה גדולה של אכילת כזית מצה בפסח, בליל הסדר. אחרי יש לך מצווה גדולה, אוקיי? 50 פעם. אבל הוא, שהוא חוזר בתשובה, אם הוא יחזור בתשובה בגיל 63, הוא יביא איתו אלפי פעמים. כמה יחזור בתשובה מאהבה, הוא יביא אלפי פעמים של קריטויות שהוא עשה, אבל זדונות נעשית לו כזכויות. פתאום הביא את זה למשקל של עם ישראל. והישמע יתרו כל מידן חותן משה, את כל השאר עשה אלוקים למשה, לישראל. שמה שמועה שמה, מלחמת המלאק, משה, מה ששמע יתרו, שהוא חזר בתשובה בזכות, אומר הזוהר, בזכותו ניגל, וקיבלנו את התורה עד כדי כך, למה? הוא הביא איתו המון, הוא היה כומר של עבודה זרה. כמו תשמע אפיפיור, היום חזר בתשובה. נהיה יהודי, נהיה ביג רבי. האפיפיור יצא, אומר, כל הנצרות הצלב שובר אותו לעיני כולם, כמו שיקרה בקרוב ממש, יבוא המשיח, ימחץ את כולם עד עפר בעזרת השם אמן. זה מה שיקרה? כמו שהוא יבוא, יעשה את זה? אותו רגע, נגיד, עכשיו, כל הבלוף, נצרות, תורת ישראל, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. כמה מצוות הוא מביא איתו, כמה זכויות, בזכותו, כמה זכו עם ישראל לגדולה, יתר הפרשה בתורה, מה שמשה רבנו לא זכה, זכה איתו. למה? בעל תשובה אמיתי. בעל תשובה הביא איתו את כל ההבנות, הביא למשקל של עם ישראל. יש כאלה היום זלזלים בבעלי תשובה, את הראש שלך יורידו. אתה מזלזל בבעל תשובה? אתה מזלזל בבעלי תשובה? בושה וחרפה. כמה הם יקרים וגדולים בעיני הבורא ברוך הוא, אתה יודע? אתה מבין בכלל, יש לך השגה, הבנה בכלל בשכל שלך? כמה בעל תשובה הוא יקר? בעל תשובה אמיתי, לא ארכי פרחי. בעל תשובה אמיתי, בעלת תשובה אמיתית. כמה הם יקרים בעיני השם? אתה מזלזל בהם, בשידוחים, באיזה כל מיני דברים כאלה ואחרים? יש כאלה, כל מיני ליצנים כאלה, ליצנים, שזה נשארים ליצנים גם. בעל תשובה, היא בעלת תשובה, מלגלגים עליה, בושה וחרפה לפרצוף שלכם. אתם יודעים מה זה, כמה בעולם יקר בעיני תורה גמרא ברכה, כמה בברכות עמידה לעמוד ב', כמה יקר בעל תשובה בעיני השם יתברך. הוא בעלת תשובה, אל תזלזלו לאף אחד באף אדם. מי שמזלזל או מזוזל בראש ובראשונה, אותו אדם ידע את זה טוב טוב. ממשיך פה, אומר פה חובת הלבבות, כמו שאמר, ליהוד בנמשי בני רעים ישבו לך על כיסא ישראל, ואמר, מתהלך בתומו צדיק, אשרי בניו אחריו, ויש שתהיה לנסות אנשי התרמית.
הרעים אשר הם רואים זה, ממהרים לסור מעבודת הבורא וחשים להתרצות אל אנשי הרשע וללמוד ממעשיהם, והתברר לאחר מכן ויראה הנאמן בעבודתו בסבלו עד עת ששולטים בו, מביישים אותו ויקבל שכר מהבורא ויתעלה על זה, כמו שידיעת מניין אליהו עם איזבל וירמיהו עם מלאכי דורו, עד כדי כך כותב פה חובת הלבבות. לא משנה מה קורה איתך, אתה מה שנקרא מה מילותיו פה, ויקבל שכר הבורא ויתעלה על זה, על כל הדברים האלה. יקבל שכר מהבורא ברוך הוא, וזו המעלה הגדולה ביותר. כותב רבי אליהו איתמרי, היה דרשן גדול, רבי משיב מאבון, חי בטורקיה, רבים רבים משיב מאבון בספרו שבט מוסר, הוא עומד על אחד הנקודות, שאחד הדברים היותר קשים לאדם, מה שנקרא שמשכנעים אותו לעבור על רצון השם, שגורם לו לעבור באופן כזו או אחר או על רצון השם, זה כשרואים למשל אדם שעושה נגד רצונו של הקדוש ברוך הוא, והחיים שלו מצליחים, מה שנקרא מרוויח כסף, כבוד, תהילה, לא חסר לו שום דבר לאותו אחד, בריאות, הכל מתקתק לו כמו שעון, אין בעיה, ולא קורה לו כלום. ותדעו לכם, זה הפצצת אטום של היצר הרע, שהוא רואה ועושה השוואות, מה בינו, מה ביני, לבינו, כל מיני דברים, שזה לעולם מה תיתן עיניך, מחוץ לדל אדמותיך, לעולם, אף פעם בחיים שלך, אצתכל מחוץ לדל אדמותיך, לעולם בחיים שלך. וזה הנקודה, זה הנקודה החזקה ביותר שיש כמעט היום לצערה, אצל בתוך עולם התורה לצערנו הרב. וכך כותב לו, כך כותב הרב, דע לך, שהסיבה העיקרית שהאדם מתחזק בתומעתו, לעשות מה שליבו חפץ, ולא נותן לב לשוב, אחרי שעיניו רואות שעושה עבירה, ולא מגיע לו שום נזק שבעולם. הוא עובר על רצון השם, הוא אומר, שמה? לא קרה כלום. זה לא כמו מה שדיברו הרבנים, הפחידו, דיברו מבוקר עד לילה, עבר עבירה, לא קרה שום דבר, השמש לעולם עומדת, הכל בסדר, יורד גשם, קם בבוקר, אוכל, שותה, שמע, לא קרה כלום, מה אני אגיד לך? זה היצר הרע, מתחבולה הגדולה ביותר, ועד רבה, יותר מזה, עבר על רצון השם ומצליח בכל משלח ידו. ונושא חן בעיני כל רועב, ושר מיני הצלחות שבעולם, מזדמים בידו. ומה עושה היצר הרע? אחרי שהאדם עושה עבירה, עכשיו אני אתן לך כל מיני דברים טובים. קודם כל, לשכנע אותך שהעבירות, כמו שאמרנו, זה לא מה שסיפרו לך. הכל בסדר, עברת עבירה, לא קרה שום דבר. הכל בסדר, לא קרה כלום. זה מה שהיצר הרע עושה. וגם רואה אנשים כמותו בגדר ההצלחה, ויצרו מפתהו על ידי מראות אלו שיסכים בדעתו דלת דין חס ושלום. שאין דין שיסכים בדעתו. תשמע, אין דין. אין דין, אין דיין חס ושלום. לא מה שסיפרו לנו כולם, חס ושלום. איפה התורה? כתוב חלי שבת מחללי עמות יומת ונקראת הנפש האם מקרב עמה. אין לו חלק לעולם הבא לאותו אחד או לא תחת שמחללים שבת. אין להם כלום. איפה הדין הזה? איפה זה נמצא? איפה מה שאתה מספר ואומר לנו שכתוב ככה בתורה? הנה הוא מחלל. או שהוא פתאום ירד נחלש ברוחו. חילל שבת, חילל השבת. לא קרה שום דבר. לא ידע איזה גרזן חתך להם את היד משמיים. לא קרה הדבר הזה. לא קרה כלום. מה זה הדבר הזה? ואז ישלים בדעתו דלת דין, אומר פה הרב. חס ושלום שאין דין. חטא בזרע לבטלה. ואומר, לא קרה כלום. לא קרה שום דבר. מה קרה כבר? מה אתה עושה סיפור מהדבר הזה? הוא לא רואה מה קורה, הוא לא רואה מה הוא עשה, הוא לא רואה איזה מלאכי חבלה הוא ברא, שאין מה לעשות, הם ייכנסו בך וימוססו אותך עד אפר פה בעולם הזה, יגמרו אותך. אתה לא רואה את זה, לא קולט את זה, ממראה אחד של איסור בעיניים מה עשית. לא, אתה לא מבין מה עשית אפילו. וזה טעות גדולה, אומר פה הרב, למה? אומר הרב, משל למה הדבר דומה לאדם שקילל את השלטון? ושבר ופתח את בית האסורים. יש אחד אומר, מה שנקרא, מקלל את השלטון, מקלל את המלך. יש למלך בית אסורים, בית כלא, שובר ופותח, משחרר את כל האסורים מהכלא, אומר פה הרב. וששמע על שלטון, שמע המלך, מה עושה המלך ששומע דבר כזה? שירו עושר גדול והצליחו על כל המעלות. זה שככה קילל אותי, אומר המלך, תעשיר אותו את הבן אדם הזה. תן לו מזוודה, תעביר לו לחשבונות מיליונים.
תרים אותו, תגביה אותו, תן לו רק, תן לו כל טוב. תן לו וילה במקום הכי יוקרתי, תן לו את הרכב הכי יקר לאותו אחד. לאחר מכן, אומר הרב, ממשיך ואומר, וכי אינו ראוי שיחשוב האדם הזה בליבו, הייתכן שבעבור שהחסתי את המלך, ראוי אני לכל הכבוד הזה? רגע, מה אני עשיתי? אני החסתי את הקדוש ברוך הוא, החסתי את המלך, שחררתי את האסירים שלו, והוא בא ומשלם לי טובה, ולא קורה לי כלום? אפילו נזיפה קטנה לא קרה לי נו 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 משהו? מה שקורה פה? כנראה, מה זה אומר? שמכינים מכה שלא נבראה מששת ימים בראשית מכינים לך, הרי לא? לחד כמוך. אתה פגעת במלך, דיברת עליו, ומלך לא פרייר, מה שנקרא. וממשיך פה הרב ואומר, ואין זה כדבר סותר לו, שעל ידי גדולות אלו מתנקה ממני בכפליים. מה קורה פה? על ידי גדולות אלו מתנקה ממני כפלי כפליים. הוא מוכרח שכוונתו לגדלני ולהשפינני ולהנישני. מה מוכרח מזה שהוא נותן לי? חטאת כנגד עיקר, בבקשה. מעשיר אותך, נותן לך. זה כל הטיפש מבין את זה, אפילו. שמה כוונתו? לגדלני ולהשפילני, ולאחר מכן ולהנישני, ואחר כך יורגש העונש בכפליים, מגדיל אותך, מרים אותך. לא סתם בהיחבא בסתר, כולם יראו אותך. אני אקה אותך, אבל לא בדלת אמותיך בתוך הבית שלך שתירקב. אני אעשה לך את זה לעיני כולם, שכולם יראו אותך. אנחנו אומרים את הגמרא בנדרים אותם, שם דף סמך דלת אמות בית, אומרת שם הגמרא, אני חשוב כמת, אומרת הגמרא. אתה יודע מה זה? החשוב שעשית אותו אני, אז הוא נהיה כמו מת. הוא היה אדם חשוב! עשית אותו אני, ואז הבן אדם הזה כמו מת. הוא כמו מת. הוא חי, אבל הוא כמו מת. הוא היה אדם חשוב. זה הפצצת אטום לכל אותם אלה. כל אותם אלה, אין לכם עונש יותר גדול לכל הרשעים, שהשם מרים אותם, מקביע אותם, ובסוף שסע אותם לעיני כולם. כולם רואים מפלתם. כל התקשורת, כולם רואים, הלכת, בגעת בשתך, עשית דברים, מה השם מכין לך, חכה, חכה, מקצץ אותך עד אפר, עד כדי כך. כמו שאומר רשי, איך אומר רשי שמה על הפסוק בפרשת בשלח, כי גאו גאה, מה אומר שם רשי? מוסיף גאווה על גאים, מוסיף את הגאווה על גאים, אומר שם רשי על המקום, כי גאו גאה, אתה גם מופח, בעולם מוסיף לך, מוסיף גאווה על הגאים. הגאים עוד יותר הוא מתגאה, הולך ומתגאה כל יום, עוד יותר ויותר. זה הנקודה פה שצריך אדם לחשוב, שאדם עבר עבירה והכל בסדר איתו, עברת על רצון השם, והכל בסדר, הכל זורם מנלמי מנוחות, מה שנקרא, אתה צריך לרעוד. לרעוד! אם עברת על רצון השם והכל בסדר, בורא עולם לא סימן לך, לא עתת לך, לא נתן לך שמישהו נתן לך מכה ברכב, לא נתן לך שתי סתירות להעיר אותך, תתעורר, תשגיח על החיים שלך, למה? איך קורה דבר כזה? שעברתי על רצון הבורא ברוך הוא ולא קרה לי משהו להעיר אותי. איך קורה דבר כזה? אתה באמת עובד השם, אתה חייב לחשוב ככה. אני חסתי את המלך ובורא עולם באופן כזה או אחר, אפילו מה שנקרא, לא מעוטט לי בעיתות הקל ביותר, הקטן ביותר, לא יעלה הדבר הזה אפילו. זה לא, משהו פה לא מתנהל כשורה. וזה שאמרו אבותינו, ממשיך פה הרב, באיחה בפרק א', היו צריה לראש, שהקדוש ברוך הוא מגדיל לצרים כדי להשפילו ולעבדו, כך הדבר עצמו, החוטא לקדוש ברוך הוא מצליח בידו ולהעבידו. אדרבה, צריך לבדוק ולילל על זה שיש לו הצלחה, כי בזאת ההצלחה, אומר פה הרב, שם המוות מעורב בה. תדע את זה טוב, אתה חוטא, אתה עובר עבירות ואתה מצליח, שם המוות מעורב באותה עבירה, תדעו את זה טוב טוב. עד כדי כך אומר פה הרב. והוא פח ללוגדו ולהכניסו בים המשפטים. הדבר הזה, זה פח ללוגדו ולהכניסו בים המשפטים. כך הרב אומר פה מפורשות. זה רק הפח להכין אותך, להכניס אותך לים של משפטים ודינים, על דינים. כמו שאמרת הגמרא במסכת שבת בדף נ"ה, אמר הקדוש ברוך הוא למלאך גבריאל, לך על מצחם של צדיקים ותן להם תו של דיו, שלא ישנות בהם מלאכי חבלה. לכל אחד שאתה צדיק וירא שמיים, על המצח שלך, אומר המלאך גבריאל, נמצא, שמה לך תו של דיו, שלא ישנות בך מלאך חבלה כזה או אחר.
אבל אומר שם לאחר מכן, לך לרשעים, אמר למלאך המוות, תן להם תו של דם על מצחם כדי שישלטו בהם מלאכי החבלה. שישלטו בהם ועשו בהם שמות. שמות, אתם רוצים להתחלף עם אנשים? אתה רוצה להתחלף? אתה אומר, תשמע, עד גיל 20-25 חגג, היה עם נשים, עבר עבירות, סבא מהעולם הזה, מה שנקרא, אחרי זה חזר בתשובה. אתה יודע שבגיל 50, בגיל 60, לאט לאט, 40-45, אם הוא יהיה בעל תשובה אמיתי, בור עולם ירצה לנקות אותו פה בעולם הזה. ומה הוא מביא לו? כל מיני בעיות כאלה ואחרות. כל מיני בעיות בשביל לעשות את הצרכים שלו. מהמקומות האלה חוץ מכבודכם, מכבוד המקום, הוא יצטרך לעשות צרכים, בעולם פתאום רופאים, פתאום שורף לו, פתאום לא יכול לזוז, או הוא או היא. מאיפה זה מגיע? למה זה מגיע? באותם מקומות שחטאתם בהם, אותם מקומות אתם תשלמו עליהם ביג טיים. ביג טיים אתם תשלמו עליהם, על כל הדברים האלה, על כל העבירות האלה. ואומרת הגמרא במסכת פסחים, דף קי"ח עמוד א', אומרת שם הגמרא עוד על הפסוק, הודו להשם כי טוב כי לעולם חסדו, אומרת שם הגמרא, להודות להשם על מה? שגובה חובתו של האדם בטובתו. העשיר באושרו, את העני בשאו, יתום בביצתו, ואלמנה בתרנגולותה, אומרת שם הגמרא. עושה, אומרת שם הגמרא, יודעו להשם, למה? שגובה חובתו של האדם בטובתו. בטובה שבאת, אמרת, מה היית אמור להיות מושפע בה? וזה השם גובה לך את החוב שלך. בזה. היית אמור לקבל דבר כזה או אחר. היית אמור לקבל אישה, להתחתן. כבר, היה מגיע לך. אבל בורא עולם אומר, עברת עבירות. 5-10 שנים עברת איסורי כרת. אין מה לעשות, אתה רוצה באמת נקות אותם? לא שתבוא לעולם הבא ויהיה דין גדול איתך. לא לזה, אני רוצה לעזור לך. אני מנקה אותך פה. עזר לך שאני מנקה אותך פה. כמו שאומרת הגמרא מפורשות, מביאה את הנקודה הזאת, מסרת שבת, דף למד עמוד ב', אומרת שם הגמרא. טוב כעס משחוק, אומרת שם הגמרא. טוב כעס שכועס לקדוש ברוך הוא על הצדיקים בעולם הזה. משחוק ששמח הקדוש ברוך הוא על הרשעים בעולם הזה. טוב הכעס הזה שהקדוש ברוך הוא כועס עליך פה בעולם הזה. זה טוב לך. שמנקה אותך ומצחצח אותך פה בעולם הזה. מהצחוק שצחוק הקדוש ברוך הוא עם הרשעים פה בעולם הזה. נותן להם הכל, צוחק עליהם, הכל נותן להם. עליך הוא כועס על דבר כזה. אז מעכב לך 10 שנים את הזיווג. עכב לך, למה שוחט אותך טוב טוב? 10 שנים עברת עבירות איסורי כרת. עכשיו אתה מת כבר להתחתן, להשלים את הנשמה שלך. היית רגיל לחיות עם אישה, עם חום ואהבה, שעושה לך, מכינה לך. חברה היה לך בבית, חברה הייתה לך. עכשיו אתה באמת רוצה להתנקות, שלא תבוא איתי למעלה, ובעולם הזה אני נקה אותך. או שבגיל 70, 60, כל מיני קטטר, כל מיני סרטן ההרמונית, כל מיני בעיות בדרכי הצרכים שלך שאתה צריך לעשות. כל מיני דברים כאלה ואחרים. אחד מגדולי הצדיקים, מפאת כבודו לא נזכיר את שמו, קיבל את המחלות האלה באותו מקום, לאחר מכן לעת זקנתו. שאלו אותו, למה הרב? הוא אמר, אתם יודעים למה? ותפרסמו את זה, הוא גם אמר. אנחנו מפאת כבודו לא נזכיר את שמו. למה? בגלל שלא עזרתי את הציבור שהייתי דורש להם, הדין זרע לבטלה. לא עזרתי אותם. אז בעולם נפרע ממני פה בעולם הזה, על זה שלא עזרתי את הציבור. לא עזרתי, הרבנים נקראים עיני העדה, הם העיניים של העדה, במה העדה טועה, במה היא חוטה, בזה הם צריכים להוכיח, על זה הם צריכים לדבר, כולם, בלי יוצא, לא יוצא מן הכלל. ושאתם תזבלו פה בעולם הזה, לא מדברים איתכם בכלל בעולם הבא על הגיהנום, ועל הסבל ועל העינויים, וגיהנום של אש וגיהנום של שלג, ויארסו ויחתכו את הנשמות שלכם ואת הלשון שלכם מלשון הרע וכל העבירות שיש. לא על זה מדברים. פה בעולם הזה וישסו בכם רוטוויילרים שיאכלו אתכם מכל שנייה ושנייה. פה בעולם הזה אנחנו מדברים איתכם. פה מחלות וכל מיני טיפולים כאלה ואחרים שאתם תאלצו לעבור אותם. אין מה לעשות. נכות, בעיות בפרנסה ובכסף, בעיות בשידוכים של הילדים שלכם, שאם יהיו כל העושר שלכם, שאתם תראו אותם סובלים מול החס ושלום. אל תעשו דברים שאת ההשלכות שלהם, אתם אפילו לא מדמיינים לעצמכם מה ההשלכות של הדברים. אין גודל לסבל ואין, לא יהיה לכם על מי לבוא בטענות. טענות, אך ורק על עצמך תבוא בטענה, לא לאף אחד.
עושים איתך חסד אפילו שהם נקים אותך פה בעולם הזה. ככה גמרא אומרת, עשה הקדוש ברוך הוא הודו להשם למה שגובה חובדו של האדם בטובתו. במה שהטובה שלך, בזה אני קובע את החוב שלך. זה טוב לך, אתה צריך לקבל, מגיע לך אולי. אבל אני עושה איתך חסד, שאני בזה גובה ממך את מה שאתה צריך שלם לי. עושה איתך חסד, אתה לא מבין את זה אבל. אתה לא קולט, את לא קולטת את זה, שאני רק עושה איתכם חסד בשביל לעזור לכם, לנקות אתכם מהדינים החמורים שמשכתם על עצמכם ועל הנשמות שלכם. כל אחד יבין את זה טוב טוב. חס ושלום, דרך ייתכן שירבה לחטוא והשם מצליח בידו, כותב פה הרב, והוא פח ללא גדול להכניסו בים המשפטים, כך הרב אומר פה, כל הדברים האלה, וכל ההצלחה הזאת שנראה לו שהוא מקבל אם הוא עובר עבירה, שמה מוות מעורב באותה הצלחה, זה עניין של זמן, שמה מוות מעורב באותה הצלחה, זה הנקודה פה. אז כולם צריכים להבין טוב טוב, להפסיק חפש תירוצים, תירוצים כאלה ואחרים. אני לא יכול. זה הדור אחר ממה שהיה להם פעם. הדור הוא שונה. כל מיני תירוצים שאתה שומע. קשה לי. יש יצר הרע. הרב יש יצר. הרבנים לא יודעים שיש יצר הרע. יש לו פי מאה ממך מה שאתה חושב שלך יש. כל הגדול מחבירו יצרו גדול ממנו. סוכן ונבט אומרת שם הגמרא. מה אתה חושב? לא, לא יכול. גדול עליי. מה גדול עליך? שטויות והבלים שמאכיל אתכם יצר הרע, נופלים ברשת שלו. כמו שאומר פה הרב, להכניסו בים המשפטים, זה התירוצים האלה. אלא מה? חטאתי ותגיד, ולא יוסיף לכסלה עוד. חטאתי ולא תוסיף לכסלה עוד. תגיד חטאתי. תגיד חטאתי, מודה ועוזב ירוחם. תגיד חטאתי להשם. ולא אוסיף לכסלעות, אני לא שב לעבירות האלה יותר. נגמר הסיפור הזה מבחינתי. ככה נקודה פה שכל אחד צריך לחיות את הטוב טוב. שאתה רק אומר חטאתי, רק אמרת את זה בפה שלך, חטאתי. איך אומר רבי שמעון בזוהר, פרשת ויקרא בדף חף, כותב שם פורשות. אתה רק אומר חטאתי, עושה וידוי, כבר חתכת את אותו מלאך משחית. אותו מלאך משחית, רגע כממרה, רק אמרת, אל תחזור למקום, הורדת את אותו מלאך משחית מהחיים שלך. רק אמרת, חטאתי להשם, ריבונו של עולם, חטאתי, הביתי, פשעתי, מתנצל, סליחה. רק אמרת, התבטאת בצורה כזאת, רגע כממרי אתה מבטל, חותך את אותו מלאכי חבלה שבראת עם העוונות שלך. אנשים לא יודעים להגיד חטאתי. לא יכולים להגיד חטאתי. קשה להם להגיד לך, למה? כי אתה עז פנים וחצוף ובעל גאווה. שננו עזי פנים, לומר לפניך, חטאנו, אבינו, פשענו. אם אתה עז פנים, אתה לא יכול להגיד חטאתי, אביתי, פשעתי. את לא יכולה להגיד חטאתי, אבל אם את עזת פנים וחצופה. אבל אם אתם, יש בכם מירת שמיים, ולא מפוצצים ומנופחים בגאווה, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. זה כל אדם שטיפ טיפה, יש בו יראת שמיים, יודע, וצריך להגיד את זה. וזו הנקודה שאף אחד, מה שנקרא, ידע את זה טוב טוב, ש... אם באופן כזה או אחר, שהיצר הרע הרי כל רגע ינסה להפיל אותך בשבטך, בביתך, בלכתך, בדרך, בשקובך ובקומך, כל רגע הוא ינסה להפיל אותך, בבוקר, בערב, כל שנייה ושנייה. אבל תדע את זה טוב טוב, מי שמרגיש שיש לו רגע פנוי, רגע פנוי ממלחמת היצר הרע, רגע אחד פנוי ממלחמת היצר הרע, כנראה יצר הרע כבש אותך כנראה. אם יש לך רגע פנוי ממלחמת היצר, כנראה שאתה בידיים שלו, תדע את זה טוב טוב. אין מנוחה בעולם הזה, ובעולם הבא רק יהיה מנוחה ממנו, ידע את זה אדם טוב טוב, רק בעולם הבא לך מנוחה מיצר הרע. וממשיך הרע ואומר, ובכל המלחמות, כאשר צד אחד מתגבר על הצד השני, וניצחו, אז ינוח מלחמתו, ולא יעלה בדעת המנוצח להרים ראש, לחזור וללחם עמו. אתה ניצחת מישהו במלחמה, הוא חושב עוד לחזור חזרה ללחם איתך, הוא אומר, עזוב, דגל לבן נכנע, ניצחת אותו. אבל היצר הרע לא כך, הוא לא יסיר ממך כל, הוא לא יסור ממך כל ימי חייך. יום ולילה לא ינוח רגע אחד מלפתות אותך כל ימי חייך. הוא אורב לך תמיד, ואתה ישן והוא ער, כדי להפיל אותך בבור תחתיות, בכל התחבולות שבעולם. וגם אם האדם ינצחנו 1,000 פעמים, 1,000 פעמים ניצחת אותו, 1,000 אפס, זה התוצאה, 1,000 אפס, לא 10 אפס, 1,000 אפס, זה התוצאה, לא ינוח מלפתותו בכל יום
לתופסו ברשתו. שומרת הגמרא מסרת ברכות דף סמך א', על הזבוב הזה. כל פעם אתה בא להעיף אותו, עוד פעם חוזר, כמו נודק, אלונקה. זה יצר הרע, לא מפסיק, לא עוזב אותך, כל שנייה. כל שנייה מפיל אותך, ניתן לך סתירות. אלף אפס, בוא נרסק אותך. לא מתרשם ממך בכלל, בכלל לא מתרשם ממך. איך אומרת הגמרא מסרת עבודה זרה בדף חף, אומרת שם הגמרא מפורשות, השטן, יצר הרע כולו עיניים, מלאך המוות כולו עיניים, למה כולו עיניים? כל מקום הוא עיניים, למה לראות כל שנייה ושנייה איפה אני יכול להפיל אותך? כל שנייה ושנייה איפה אני יכול להפיל אותך? איפה אני יכול לרסק אותך? מקדימה, מאחורה, בבוקר, בלילה, בערב, ברחוב, בטל, איפה שאני יכול אני אפיל אותך? באינטרנט. כל שנייה ושנייה אני אפיל אותך, זה מה שהוא רוצה. היום בעבירה קלה, מחר בעבירה חמורה, ולכן לעולם יהיה האדם אומר פה הרב, ערום בעירה. אל תאמר אני מספיק ירא שמיים, אל תאמר למדתי הרבה תורה, אני יודע, אני יודע, אני מבין, לעולם אין האדם, לעולם יהיה האדם רתיע רשע בעיני עצמך, לעולם אל תחזיק לעצמך טובה, לעולם אל תגיד אני גדול, אני מבין, אני מכיר את היצר הרע, מכיר אותו, מכיר אותו. אתה לא מכיר שום דבר. אם אתה חושב אתה מכיר אותו, ואתה לא נזהר, ואתה לא רואה איפה אני עוד יותר ירא שמיים, אם תחפשנה ככסף, ומה כמטמונים תבקשנה, אז תבין יראת השם. כל החיים שלך תחפש רק יראת שמיים לנגד העיניים. אם אני ירא שמיים או לא ירא שמיים, כל החיים שלי, זה מה שיש לי. זה מה שיש לי, רק את האלוקים יראה ואת מצוותיו שמור, כי זה כל האדם. את האלוקים יראה, קודם כל שיהיה לך יראת שמיים, לפני הכל. את מצוותיו שמור זה יבוא אחרי זה. אבל אחרי זה, כי זה כל האדם. כל המהות שלך, למה את האלוקים יראה? כי יראה את מי שאמר והיה עולם. אז יבוא אמר אדם, אין לי כוח לריב איתו, להילחם. ממשיך הרב ואומר, כי הלוחם עם יצר הרע, כי הלוחם עם יצר הרע משלים, והמשלים איתו לוחם. מה הפירוש? כי הלוחם עם יצר הרע בעולם הזה ניצל ממלחמת היצר הרע, ממלחמתו של מלאך המוות, איתו בצאת נפשו. שאתה נלחם עם היצר הרע פה בעולם הזה, אתה נשלם ואתה תנצל מהמלחמה שאתה תצא מהעולם הזה. אתה תחליט איפה לריב עם השטן, עם היצר הרע. אם אתה נלחם עם מלאך המוות בעולם הזה, אתה עוצר מהעולם הזה ומשלים איתך. אין לו, לא יכול כתרגע לך. למה? נלחמת איתי פה, ניצחת אותי פה בשטח הזה. פה ניצחת אותי. אין לי כבר מה להגיד לך. לא יכול כתרגע לך בשמיים. כסחת לי את הצורה, יגיד לך יצר הרע. לא יכול לדבר איתך בכלל. לא יכול להסתכל לך בפנים. אבל אם לא נלחמת עם היצר הרע פה, אין לי כוח. סחטו לי את הנפש. אין לי כוח עוד נפש יותר. כנראה שאתה באמת לא לומד תורה מספיק. או שאתה לומד לא בכיוון הנכון. אתה לומד ברוורס. אתה עובד את עצמך, לא עובד את הקדוש ברוך הוא. אתה יודע את זה טוב. כנראה שאתה לא בכיוון הנכון בכלל. אתה לא בכיוון, אני בכל משרד לצפון, אתה נוצא לדרום בכלל. אתה לא עובד בכלל בדרך הנכונה בכלל. וזה הנקודה. כי הלוחם עם יצרו הרע עושה שלום עם יוצרו, והעושה שלום עם יצרו הרע לוחם עם יוצרו. תדע את זה טוב טוב. אתה עושה שלום עם יצר הרע, אתה לוחם עם יוצרו, עם הקדוש ברוך הוא. והנלחם עם יצר הרע עושה שלום עם יוצרו, עם הקדוש ברוך הוא, עם משמר והיה עולם. וזה הגמרא אמרה, אוי לי מיצרי, אוי לי מיוצרי, אומרת הגמרא. אומר רשי הקדוש, אוי לי מיצרי ואוי לי מיוצרי. למה? אוי לי, אומר רשי פה על המקום, המייגני בהירורים עם העשר רצון יוצרי. היצר לא מסתפק בזה. הוא לא מסתפק בזה שהוא אומר לך מה שנקרא באופן כזו או אחר. אתה גם אחרי שעשית רצון השם. אתה אומר, שמע, הנה, היית בלילה, למדת עוד קצת. אמרת, אני אלמד עוד קצת. אומר לך עכשיו, תראה איך אתה עייף כל היום. תראה איך כל היום אתה סחוט. אתה יודע למה? בגלל שלמדת אתמול. נשארת אתמול עוד חצי שעה ללמוד. לפני שלחת לישון. בשביל זה. היה לך קשה לבוא לשיעור ובאת לשיעור. בשביל זה אתה עייף. בשביל זה אתה קשה לך לעבוד. המייגני בהירורים אומר פה רשי, מעשה רצון יוצרי. כך רשי אומר פה על המקום. זה מה שהוא אומר לך. מאיפה זה מגיע הדברים האלה והנקודות האלה? אם אתה רק לא עובד את הקדוש ברוך הוא בצורה הנכונה, כי אתה עובד את השם, אתה לומד תורה, לומד תורה באמת ותורת המוסר, ולומד שני ספרים מאוד מאוד חשובים, שאחד חובת הלבבות, ואחד ספר התניא קדישא, שמה שנקרא שמו את השטן, את היצר הרע, על שולחן הניתוחים, וחתכו אותו לחלקים, ביטרו לך אותו. ביטרו לך את היצר הרע, שתדע איך בדיוק לכסח לו את הצורה, ולעבוד את השם כמו שצריך,
ולא לעבוד את עצמך או את האישיות שלך באופנים כאלה ואחרים, ולא תכתה בעוונות מאוד מאוד חמורים וגדולים, איך אתה תעשה את הדברים האלה? רק בזה שאתה תדע איך להיות עבד השם אמיתי, ותדע לא לקחת ולא להתרשם אם אתה רואה אנשים אחרים שעברו או שעוברים על רצון השם, ואתה שומע ומחרף נפש למען הקדוש ברוך הוא, מחרף את הנפש שלך בשבילו, ואתה לוקח דוגמאות מהם, איפה אני ומה אני ולמה הם ואני לא? אתה לא מבין בכלל, אתה רחוק בכלל, רחוק שנות אור מלהבין דעת תורה בכלל. להבין מה זה העונש שהם ייקחו איתם פה בעולם הזה. כך אומר רבי שמעון בזוהר, פרשת לך לך דף הלכת עמוד ב', כותב שם, כותב פה מפורשות, אמר רבי אלעזר, אשריהם הצדיקים שלומדים דרכי הקדוש ברוך הוא, כדי ללכת בהם ולהירא ממנו מאותו יום הדין, שעתיד האדם ליתן דין וחשבון לקדוש ברוך הוא. פתח ואמר באיוב פרק למד זן, כתוב שם, ביד כל האדם יחתום לדעת כל אנשי מעשהו, הפסוק הזה הם ידעו, אבל בואו ראה, ביום ההוא שנשלמים ימי האדם לצאת מן העולם, היום ההוא שהגוף נשבר והנפש רוצה להיפרד ממנו, אז ניתנת רשות לאדם לראות מה שלא הייתה לו רשות לראות, בזמן שהגוף שלט ועמד, ועמד על בוריו, ואז עומדים עליו שלושה שליחים ומחשבים ימיו וחטאיו וכל מה שעשה בעולם הזה, והוא מודה על הכל בפיו, ואחר כך הוא חותם עליו בידו, זהו שכתוב, ביד כל יד יחתום, אתה חותם, אין לו מגמרא בתני מסרת תני דף י"א, אומרת שם הגמרא, ובידו כולם חתומים לדון אותו בעולם ההוא, על הראשונים ועל האחרונים ועל החדשים ועל הישנים, ולא נשכח דבר, אומר פה רבי שמעון בזוהר, ולא נשכח דבר מהקדוש ברוך הוא מהם, זהו שכתוב, לדעת כל אנשי מעשהו וכל אותם מעשים שעשה בעולם הזה, בגוף וברוח, כך גם נותן חשבון בגוף וברוח, טרם יצא מן העולם, אומר פה רבי שמעון בזוהר. אתה חטאת בגוף, חטאת ברוח בנשמה, עשית עבירות עם הגוף שלך, חיממת את הגוף לעבירות, נשים, חטאת בעיניים, באינטרנט, עברת... התגלחת עם סכין גילוח ולא עם מכונה כשרה, אם אתה כבר מתגלח, חטאת בגוף שלך כל מיני עבירות כאלה ואחרות, וחטאת בנפש שלך, אכלת טרפות ונבלות, אכלת כמובן, זה גם בגוף, אכלת, מילית את הקיבה שלך בכל מיני טרפות ונבלות, זה מה שאכלת ולא זיזרת אף את האוכל, ולאחר מכן גם חטאת בנפש שלך, דיברת לשון הרע, אכלת, עברת איסורים כאלה ואחרים, לא תצא מהעולם הזה, מה שנקרא, תרם תבוא ותתנקה מכל הדברים האלה. לדעת את זה טוב טוב, למה, איך זה עובד? לפני שבר גאון, לפני שהקדוש ברוך הוא שובר אדם, מרים אותו מקביעו. אל תקנה לעולם בעושה עוולה ופשע, כי אם בעירת השם כל היום, לעולם לא לקנות בכל אותם אנשים שעברו ועוברים רצון השם, אתה מסתכל עליהם ואתה מרגיש חסר באופן כזה או אחר, ואתה לא מבין מה משתשל ממך ומה קורה איתך ומה עבר עליך ובשביל מה אתה חי בכלל, אתה לא מבין את הנקודות האלה. ראה דוד המלך, אומרת הגמרא מסרת ברכות בדף י', ראה דוד המלך מפלתן של רשעים ואמר שירה שנאמר, איתם חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם, מרחי נפשי את השם הללויה, אמר דוד המלך, איתם חטאים מן הארץ ורשעים עוד אינם. זה הנקודה, לעשות בדבר, והנקודה שאתה צריך לראות אותה לנגד עיניך. ככל שאתה קרוב לקדוש ברוך הוא, ואתה עושה רצונו, ואתה דבק ברצונו, אתה פחות אכפת לך בכלל מעצמך. מה קיבלת, מה לא קיבלת, מה יש לך, מה אין לך, אתה עשיר, אתה עני, הגיע זיווג, עוד הגיע זיווג, הגיע ילדים, עוד הגיע ילדים, לא אכפת לך מעצמך, לך לא אכפת מעצמך, למה? זה הנקודה של כל החיים האלה, זה הכלל. אתה פה בעולם הזה, אנו עבדה בקודש הבריחו. איך אני, הקדוש ברוך הוא, איך אני יכול לעשות רצונך? איך אני יכול לגדל את שמך פה בעולם הזה? שאני אעשה רצונך, אתה בוודאי, אתה תשלים, אתה תעשה את הרצון שלי, אתה תעשה את מה שאני צריך, מה שבאמת טוב לי. אשליך לשם יהווך, והוא יחלק אליך, כי לא ייתן לעולם מות לצדיק. לעולם לא ייתן מות לצדיק. קדוש ברוך הוא, אני אעשה את הרצון שלך. אני פה בעולם הזה, למלא את העולם, את הנשמה שלי, את העולם כולו, את העולם שלך, באור התורה ובמצוות,
וזו הנקודה שאומרת הגמרא במסכת יבמות דף קב עמוד ב, אומרת שם הגמרא, חונה מלאך השם סביב ליריו. אומרת שם הגמרא, בשכר יריו יחלצה מדינה של גיהנום. מה משומר אותך? מה מחלץ אותך מכל ענייני והאיסורי והיצרה והשטן והעולם הזה? בשכר יריו יחלצם. אם אתה ירא שמיים, אם אתה כל החיים שלך בודק, אם אני עושה מה שהייתי עושה, הייתי עושה את זה ליד הרב שלי? ליד הרב שלי, הייתי עושה את המעשה הזה? הייתי מסתכל במקומות האלה? הייתי אוכל את מה שאני אוכל ובצורה שאני אוכל? הייתי מתנהג ככה? הייתי מתבר את השיחה שטותית והבטלה הזאת? לא הייתי עושה, נכון? אז למה ליד הקדוש ברוך הוא אני עושה את זה? זה למה לידו אני עושה את זה? אתה רוצה שהקדוש ברוך הוא יחלץ אותך מדינה של גיהנום, יחלץ אותך מכל המכות שקיימים פה בעולם הזה, בשכר יריו יחלצם. אם אתה ירא שמיים, יחלץ אותך הקדוש ברוך הוא מהכל. למה? דורשי השם לא יחסרו כל טוב. כל אחד יבדוק טוב טוב בנפש שלו. את מי אני עובד? את עצמי? שאני עובד את מי שאמר והיה העולם. וזו הנקודה פה לדעת אותה טוב טוב. מה שהגמרא אמרה בקידושין דף פי ב', אני לא נבראתי ללשמש את קוני. כל מטרתך, כל מטרתך שאתה נמצא פה בעולם הזה, זה רק לשמש את מי שאמר והיה עולם. זה כל התכלית. מה יקרה, מה יבוא, מה הדיבידנדים שתקבל? הכל בגדר בונוס. הכל בגדר תודה רבה לקדוש ברוך הוא יומם ולילה על זה שאתה בריא בכלל. ויש לך בריאות בכלל. אנשים בוכים על מה, לכו תעשי סיבוב, ובתי חולים תראו מה קורה עם אנשים. לכו תראו מה קורה. אתם כל אחד מתלונן לקדוש ברוך הוא, אם זכיתם לחזור בתשובה, ללמוד תורה, לבוא לשיעורי תורה, להניח בבוקר תפילין, להגיד שמע ישראל, לשמור שבת קודש, תרקדו מבוקר עד לילה משמחה שזכיתם, שאת זכית ללכת בצניעות ושמה עליך, מתלבשת צנועה כמו שצריך. תודי להשם מבוקר עד לילה. כי אתם לא יודעים, את הטוב הטמון לכם, גם בעולם הזה, גם לעתיד לבוא לחיי הנצח, ליום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים, כך מסיים את הגמרא במסכת תמיד, אף למדבט המודבט, שזה היום של העתיד לבוא, יבוא יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים, יום שמתגלה מלך המשיח בעולם, וכל העולם כולו מאיר באורו של הקדוש ברוך הוא, וזוכים ורואים, כמו שאומר המדרש, עומד על בית המקדש, מצביע באצבעו ואומר, זה אורו של מלך המשיח, שעל ידי זה שנזכה לעבוד הקדוש ברוך הוא בצורה הזאת, בלב ובנפש, ולעבוד אותו, לא את עצמנו, לעבוד את אך ורק את הקדוש ברוך הוא, ונעשה הכל למענו, נזכה בקרוב ממש, שיקוים הדבר הזה, זה אורו של משיח לנגד עינינו בקרוב ממש.